שרי גולן היא אחת מהנפגעות של העבריין אלון קסטיאל, שלום. שלום. אני מניחה שאת לא צריכה משהו שיחזיר אותך כל פעם לאירועים הטראומטיים שאת עברת, אבל הנה זה קורה שוב הבוקר. שמעת את עורכת הדין טובול. מה, מנסים להלבין אותו? קודם כל, אני רוצה לדייק את מה שהיא אמרה. אחרי שבאוגוסט 21 הבקשה שלו נדחתה לשחרור מוקדם, בגלל שעדיין הייתה מסוכנות, הוא ניסה לפני כמה חודשים להגיש עוד בקשה כזו, והיא נדחתה עדיין על רקע המסוכנות, וכרגע דרגת המסוכנות ירדה, אבל היא עדיין קיימת. אז קודם כל, זה לא נכון שהוא לא ניסה להשתחרר. ודבר שני, זה אדם שכמו שהיא אומרת שהוא לכאורה לקח על זה איזושהי אחריות, הוא כתב מכתב לבית המשפט שבו הוא מודה בכל הדברים המיוחסים, במיוחד במקרה שלי, ושהוא, כל עונש שיתנו לו הוא ירצה והוא לא יערער עליו. התחשבו בזה בגזר הדין שהופחת, אני מדברת מעבר להסדר הטיעון שהוא קיבל כמובן, ושנייה אחרי שהוא קיבל את גזר הדין שנמוך גם ככה, הוא ירער לבית משפט עליון על העונש. בית משפט העליון, שאגב גם בו העדתי, דחה את הבקשה שלו וקבע שמדובר בעבריין מין שביצע עבירות על פני יותר מעשור באופן שיטתי. שרק חלק מהן הגיעו לכתב האישום בסופו של דבר, צריך להגיד גם את זה. צריך להגיד שבעצם בסופו של דבר, כולל אותי, היו 17 תלונות. אם חלק מהאנשים ירדו או על עניין של התיישנות או על עניין של שריפת ערכת אונס, משהו שראינו עכשיו מסועה שמודלקת על העניין הזה, אבל עדיין יש אנשים שהסיפור שלהם פשוט נגמר כי ישמידו את ערכת אונס ואת הראיות. אני רוצה לדייק כרגע מה שקורה, זה דבר מאוד ספציפי, כשהיא מתייחסת למחוקק, אין שום חוק שקובע שעבריין מין צריך להשתחרר מוקדם, ויתרה מכך, בית משפט העליון בישראל קבע שהוא צריך למלא את מלוא העונש ולרצות את כולו, ואיך מגיע פתאום ועדה שאומרת לא, בכלא הוא התנהג יפה וטוב, ופה נראה לנו שהוא לא מסוכן, מעניין למה אגב, ולכן הוא יכול לצאת יותר מוקדם. עכשיו אני רוצה לדייק עוד משהו קטן ברשותכם, זה לא רק העניין של השחרור המוקדם, השחרור המוקדם כאב נוראי, אבל הדרך שבה זה נעשה, שבה אין לנפגעות את היכולת להשמיע את הקול שלהם, את שמעת מה שנאמר פה בפתיחה, הוא מרשה שאני אביע את העמדה של... כן, באמת, באמת תודה רבה, תודה רבה, נכון, וזה לא צריך, זה לא קשור אליו במקרה הזה, זה קשור למשהו אחר. דיברנו קודם בנושא של תאונות הדרכים ועברייני התנועה על הנושא הזה של מערכת אכיפת החוק, וגם פה יש כמובן תקלה עצומה, גם בעניין תאונות הדרכים וגם בעניין פגיעות מין. נכון, נושאים לא קשורים, אבל בעניין היחס של מערכת אכיפת החוק וההשפעה של זה על מעשים עתידיים, יש פה הרבה מאוד השפעה. לחלוטין, זו מדיניות, וזו מדיניות שלא רק יכולה להשתנות, היא חייבת להשתנות, ויש לציבור את הכוח לשנות אותה. כן, טוב, שרי גולן, תודה שדיברת איתנו. בשורה התחתונה, את לא קונה את הרהורי החרטה. כמובן שלא, ולצערי הרב אני גם חושבת שגם כשהוא יצא חזרה לציבור הרחב, יש להרבה נשים מה לפחד. לצערנו, תודה, תודה שרי. תודה לך.